קיצר, אתמול אני שומע רדיו. אתם מכירים אותי, אתם יודעים שאני פתוח, אומנותי כזה, אבל אתם יודעים מה אני לא מצליח להבין? כלום. מה אתה צוחק? שנספר לו מה ראיתי אתמול במשתנה? כזה דבר. באמא שלי אתה לא מצליח בכלל לראות את זה. מה אתה לא מצליח להבין? ראפ. מה? ראפ. המוזיקה? מוזיקה, מה זה? כל אחד יכול לעשות את זה. אומרים מילים, שמים איזה אורגנית, טרח, נהיים בנק. זה לא כזה פשוט. להגיד מילים? יש גם סאונד, מסר. מה זה? אתה יודע, מסר. תגיד, אתה בדיאטת קולנוע? אוכל סרטים כל היום? מה הם סתם מדברים מלמולציה, לא ככה? נגיד, אתה רוצה לפסנתרן, אתה צריך לעבור שנים דרך איזה קליידרמן אחד שמעיף לך כפות לאוזן עד שיוצא לך טוב. אם אתה רוצה לזמר, אתה צריך לעבור דרך איזה היפי שפיצי שילמד אותך נחניאלי. אבל אם אתה רוצה לעשות ראפ, פשוט תגיד קינלי, רונן חרזי, זה יעבור, טונה. זה לא הולך ככה. בסדר, אין לי את זה באלפזציה, אבל אתה מבין מה אני מתכוון, לא? לא. כל אחד יכול לעשות את זה. אז למה אתה לא עושה? זה למי אסמה? הרגע אמרת שזה קל. קל אותו. אז בוא נראה. עזוב אותך, נו. תעשה איזה משהו. תשחרר את אמא שלך, נו. מה אכפת לך? תשחרר אותה, תן לה ללכת. זה קל, לא? תן לה לעוף, אחי. תעשה שנייה. עזוב, תשחרר אותה, תן לה לעוף. אתה לא יכול. בטח יכול. לא מאמין לך עד שאתה לא מראה לי. אני יודע מה? פאק! אני בחוץ! ראשון לציון! פאק! מכוניות! מה זה? זה הראפ שלך? מה? מה, אתה פשוט מקלל ואומר שאתה בחוץ. אני פשוט לא מרגיש את זה. לא, אתה פשוט ממש גרוע. אני אומר לך, זה כי אין אורגנית. תראה איזה קטע. דואג לך. אוקיי. נשים לך טופים? בטח. פאק! אני בחוץ! יש לי כוסיות בכיסים! אם תרצו, אין זו אגדה! כוסיות! יש לי בול... וואו, מה זה? אתה מפריע לי לפלואו! תשמע, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אתה קקה. זה לא להיט? אני אומר לכם, אני הולך להקליט את זה. אני אומר לך. אין מצב שאתה הולך להקליט את זה. פאק! ראשון לציון. אני מזיין את האוויר, דופק את האוויר, פאק, אני ראפר, מה זה טוב? כולם ברחוב אומרים לי, בונה אתה ראפר, מה זה טוב? מירי רגב, אדומה לגרב, תגידי מה נסגר איתך, את רוצה תפוח? כל מסיבה אני נכנס ככה, למה לא תראה לה את ריקוד הגונגולרה? ריקוד הגונגולרה. מה זה? אהבת? לא. למה? בסדר, זה כי הצלם לא היה משהו. פאק!